שנה חדשה, שנה חדשה להודות לקדוש ברוך הוא, ברוך השם, על התפילות של ראש השנה, על צום גדליה, מה? שלי? כפתור ופרח כתוב. והנה, ברוך השם, אנחנו בצעדי ענק, בתוך הימים, ימי הזיכוך, ימים של תשובה, עשרת ימי תשובה השתבח שמו, ואני במקום להיות בתענית היום, צריך להיות בתענית. במקום להיות בתענית, אני לקחתי אופטלגין בשביל לתת שיעור. אז שהקדוש ברוך הוא ייתן לנו בעזרת השם כוח וחשק, וסייעתא דשמיא בעזרת השם. טוב, אנחנו היום בעזרת השם נדבר באמת נושא שכולכם אוהבים אותו. אני רוצה לעשות לכם כיף. בגלל שאני רוצה לעשות לכם כיף, היום בחרתי בסייעתא דשמיא, השם בחר לי, שאנחנו נדבר היום בלי נדר על הפיוט לך אלי תשוקתי. אנחנו רוצים לבאר היום את הפיוט שלך אלי תשוקתי. ואנחנו נדבר, אבי בנימין, בוא נתחיל, חייבים להתחיל, תאמין לי, 45 בתים יש שם כמניין מה? כמניין אדם. זה לא סתם, אז אנחנו צריכים להבין אותו ולפרש אותו, זה לא בשיעור אחד, אבל אנחנו עכשיו נדבר מה שנצליח בעזרת השם מה שנספיק, בסדר? בסייעתא דשמיא, כמו שאמרנו היום, אנחנו מדברים על הפיוט הקדוש לך אלי תשוקתי. הפיוט הקדוש הזה נאמר בקהילות עמך בית ישראל ביום הכיפורים. מי כתב את הפיוט הקדוש הזה? מתי נוהגים לומר אותו? האם צריך לומר אותו בעמידה או בישיבה? וכמובן עוד דברים המסתעפים מבחינת ההלכה בפיוט הקדוש הזה, ומעל הכל ובראש הכל שאנחנו נבין את מה שאנחנו אומרים בפיוט הנאמר לך אלי תשוקתי. אז הנה, ברוך השם, אנחנו מגיעים ליום הכיפורים, יום שהנשמה שלנו כוספת ונחשפת ומשתוקקת ומתאווה לקבל את הקדושה של יום הכיפורים, שהקדוש ברוך הוא בחר ביום הזה למחול ולסלוח לכל עוונותינו. וכך אנחנו מברכים בשם ומלכות, ברוך אתה השם מלך מוחל וסולח לעוונותינו ומעביר פשענו. אומר הגאון הקדוש רבי יואל מסאטמר עליו השלום, אומר, אם אדם לא מאמין בכפרה, כמו שכותב הרמב״ם בהלכות שגגות, אם אדם לא מאמין בכפרה, נמצא שמלבד שהכפרה לא חיפרה לו, הוא גם עבר על עוון של ברכה לבטלה. הוא מברך, ברוך אתה השם, מלך מוהל וסולח לעוונותינו, מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. זאת אומרת, אם הקדוש ברוך הוא מוהל לנו על העוונות, ואנחנו מברכים בשם ומלכות, אז אנחנו מאמינים, בני מאמינים, שבורא עולם עושה אותנו נקיים. כמו שהמדרש כותב במדרש רבה בשיר השירים על הפסוק, אחות לנו קטנה ושדיים אין לה. אומר המדרש, אחות לנו קטנה. אדם, ילד קטן, יש לך בבית, הוא מתלכלך, קרע בגדים, אתה מסתדר איתו, אתה לא עושה לו שום דבר, כי הוא קטן, אין לו שכל, הוא לא מבין. ככה עם ישראל כל השנה, מה עשו? עשו כל מיני קרעים, כל מיני חטאים, כל מיני פשעים. מה עושה השתבח שם הקדוש ברוך הוא? אחות לנו קטנה, הוא מאחד כל הקרעים בזה שהוא מוחל וסולח לעוונותינו. לא בחינם המשנה אומרת במסכת תענית בדף חבר, ובגמרא ביותר בביאור בדף למד עמוד ב' במסכת תענית, הגמרא אומרת שם, לא היו ימים טובים לישראל כ-15 באב וכיום הכיפורים, גם בגמרא במסכת בבא בתרא בדף קכ"א. זאת אומרת, זמן של יום הכיפורים זה זמן של שמחה שהקדוש ברוך הוא נתן לנו. תכף אנחנו נעמוד, אם זה זמן של שמחה, אז איך אנחנו מתוודים? הוידוי הוא צער, הוידוי הוא לא שמח. באמת, בתרגום יונתן בן עוזיאל כותב בפרשת אמור, מפורש, על הפסוק, מערב עד ערב, תענות נפשותיכם, אומר שם תרגום יונתן, שהעניין והמהות של יום הכיפורים, זה עניין של שמחה. יש לי בזה עריכות גדולה מאוד, שכל המהות של יום הכיפורים זה לבוא להתוודות, אבל להיות שמח. איך זה מסתדר? אחד הביאורים להסביר את זה, שמצד אחד אני מתוודה ואני בוכה על העוונות שלי, כמו שאנחנו נראה בפיוט של לך אלי תשוקתי, הנסכת דמעי לך, זאת אומרת, אני מביא את הדמעות ואת הבכי שלי
כקורבן אישה לקדוש ברוך הוא. מצד שני, אני שמח בכפרה הזו. איזה נס הקדוש ברוך הוא נתן לי. כזה יום שאני יכול לחפר בו על כל העוונות. כך כותב הגאון רבי אברהם חמאוי עליו השלום, מגדולי חכמי ארם צובה. אמנם יש חכמים באותו הדור שפיקל על הגדולה שלו ועל האישיות שלו, אבל הוא דור שנקרא מחזור בית אל, בית דין על ראש השנה, ויש לו מחזור שנקרא בית הכפורת, ושם הוא כותב מפורש שהשמחה שלנו צריכה להיות בהגיע היום הקדוש הזה של, של יום הכיפורים, שבורא העולם נתן לנו כזה יום קדוש. יכל הקדוש ברוך הוא לתת לנו יום הכיפורים פעם בעשר שנים, פעם בעשרים שנה. למה בורא, כמו שיש יובל, כמו שיש שמיטה, אותו דבר יכל לתת לנו הקדוש ברוך הוא יום הכיפורים בזמן מופלג. למה כל שנה בעשירי לחודש, בחודש תשרי, בורא העולם נותן לנו את המתנה הזו של כפרת העוונות? והוא כותב דבר כל כך נפלא. הוא אומר, אם אדם היה הקדוש ברוך הוא נותן לו את יום הכיפורים שנה או שנתיים, שנתיים או שלוש, אחת לשנתיים או לשלוש, כבר השאה הייתה גודשת. ואם השאה הייתה גודשת, כבר לא היה לו תיקון. מה עשה הקדוש ברוך הוא? אמר לו, פעם בשנה עוד אתה סוהב את העוונות, פעם בשנה אני בא, אתה עושה וידוי, מתוודא, מתחרט, מקבל על העתיד, ואז אני מוחל לך על העוונות. זאת אומרת, זה מפלאה תמין דעים, משתבח שמו הקדוש ברוך הוא, שנתן לנו, לא רק נתן לנו את יום הכיפורים, אלא נתן לנו את יום הכיפורים פעם בשנה לחפר על העוונות שעשית השנה האחרונה, ושעשית בשנים הקודמות, וגם בגלגולים הקודמים. ככה מדויק בדברי רבנו ארי, שהכפרה של הימים האלה של יום הכיפורים מעשרת ימי תשובה, זה לא רק לעכשיו, אלא כל מה שעשינו בשנה החולפת, בשנים הקודמות וגם בגלגולים הקודמים, בא יום הכיפורים ומחפר. וזה מה שאנחנו אומרים בתפילה, הוא מעביר אשמותינו בכל שנה ושנה. כל שנה השתבח שמו, הקדוש ברוך הוא מביא לנו מתנה גדולה מאוד, כזה יום קדוש, יום שבו לדעה אחת במדרש, זה יום שבו אברהם אבינו נימול ביום הכיפורים. כך כותב מפורש פרקי דרבי אליעזר, סוף פרק כ"ט. מה עשה אברהם אבינו? לא ידע איך לקיים את מצוות ברית מילה. הלך וקרא לשם בן נוח. הוא עשה סבא של הסבא שלו. אמר לו, בכבוד, תבוא תמול אותי. המדרש, בעצם היום הזה נימול אברהם. ואצל יום הכיפורים כתוב, בעצם היום הזה תענו את נפשותיכם. בעצם, בעצם, מכאן למדנו, בעיצומו של יום, עשה אברהם, אבינו את ברית המילה לו, לישמעאל בנו, ולכל ילידי ביתו, כל מקנת כספו, כמו שכתוב מפורש, בסוף פרשת לך לך בפרק י' ז' בפרשה בחומש בראשית. זאת אומרת, יום גדול מאוד, יום שאברהם אבינו נימול, זאת אומרת, זה יום של מסירות נפש, של אדם מבוגר בן 99 שמוכן לקיים את מצוות הבורא יתברך. המילה של אברהם אבינו ביום הכיפורים זה מילה שהיא מסמלת את מילת עורלת הלב שלנו, של כל בניו אחריו. הלהכניסו בבריתו של אברהם אבינו זה אנחנו שנכנסים בבריתו של אברהם, כמו שאברהם מסר את נפשו ביום הזה, כך גם אנחנו מוסרים את נפשנו. וזה בעצם כל הפיוט אנחנו נראה עכשיו בעזרת השם, לך אלי תשוקתי, לך ידיי ולך רגליי, לך ליבי וחיליותיי. זאת אומרת, כל הישות שלי, כל הרמה חברים ושסה גידים שהקדוש ברוך הוא נתן לי, הכל אני נותן ומקדיש אותו לבורא עולם. כמו שאברהם עשה, בפרט לאותה דעה שאומרת שאברהם אבינו נעקד ועקד את יצחק בנו ביום הכיפורים, בשעת המנחה. לכן מרן החידה כותב שנוהגים לומר את פרשת העקדה לפני מנחה. בכלל, תדעו לכם שבסידורי ליבורנו, לא רק ביום הכיפורים, כל השנה לפני תפילת מנחה פותחים את התפילה בפרשת ויהר הדברים בפרשת העקדה. החמדת ימים כותב בהלכות יום הכיפורים בפרק ב', כותב שכשנכנסת לבית הכנסת, לפני קל נדרה ולפני לך אלי תשוקתי, קודם כל תפתח את היום בפרשת העקדה בדמעה. כך כותב החמדת ימים, זאת נפקמינה. אדם מגיע מוקדם לבית הכנסת, אז יש לו זמן. קודם כל ראוי, תקרא את פרשת העקדה, תפתח ויהר הדברים האלה להזכיר את זכותו של יצחק אבינו שנעקד על גבי המזבח ביום הזה. וכך אנחנו רואים שזכריה בן יהוידע הכהן נהרג. היה גם כהן וגם נביא. הירושלמי כותב במסכת תענית פרק ד' הלכה ה', כך כתוב במדרש, גם במדרש רבה באיכה, גם במדרש רבה בקהלת,
שזה היה יום הכיפורים שחל בשבת, והרגו, אם יהרג, כהן ונביא. מתי היה יום הכיפורים שחל בשבת? הרגו אותו 252 שנה, רנב. שנה, אדם שלו לא פסק לבעבע, מבהיל על הרעיון. איזה יום היה יום הכיפורים? אותו היום, כתוב במדרש משלי, וככה אנחנו אוחזים, וככה הגרסה שלנו, אותו היום נעקד על קידוש השם רבי עקיבא בן יוסף, מעשרה הרוגי מלוכה, והוא נקרא ראש וראשון לעשרה הרוגי מלוכה. לכן הזוהר הקדוש כותב בפרשת בראשית, בדף למתת והלאה, הזוהר הקדוש כותב בהיכלות, שבהיכל של אלו שנהרגו על קידוש השם, מי הממונה שמה? רבי עקיבא וחבריו. אותו דבר אנחנו רואים גם בגמרא לגבי אלה שנהרגו על קידוש השם. מי הוא הכי נחשב מכולם? תמיד מודגש העניין של רבי עקיבא. וזה הטעם למה אנחנו מזכירים אותו. מלבד שאתה אומר עשה למען הרוגים וסופים על איחוד קדושת שמך, מה אנחנו אומרים? עשה למען רבי עקיבא בן יוסף הנהרה כהיום הזה על איחוד קדושת שמך. מרן הרב עובדיה עליו השלום, כשהיה מגיע על המילים האלה בסליחות עשה למען רבי עקיבא בן יוסף, היה פורץ בבכי. שנה אחת בא אליו חזנו רבי משה חבושה שיבדל לחיים, ושאל את מרן, אמר לו, חכם, שמתי לב שכל שנה כשאנחנו אומרים בסליחות עשה למען רבי עקיבא בן יוסף אני רק לחוד קדושת שמך, הרב פורץ שם בבכי. כבוד הרב, למה אתה בוכה שם? היה לו כל מיני קטעים שהלב שלו ממש היה נשפח. אז הוא אמר לו, הזוהר הקדוש כותב בפרשת הרמות בדף נ"ו עמוד ב' ונ"ז עמוד ב', שכשאנחנו קוראים את הפרשה של אחרי מות של שני בני אהרון מיתת הריגת הצדיקים, זה מכפר לנו על העוונות, וגם על ידי זה הילדים של האדם לא ימותו. הוא אומר, אני רוצה שהילדים לא ימותו בחיי, אני בוכה על אותם אלה שנהרגו על קידוש השם. ודאי שזה אחד הטעמים שהוא אמר לו. יש בזה עוד כוונה, כי רבי עקיבא בן יוסף הוא נהרג באותו היום. נכון, יש דעה שאומרת בתת בתשרי, ואתם זוכרים שדיברנו האם הוא היה בתת בתשרי או ביות בתשרי נפקמינה לגבי מת בערב יום כיפור, סימן רע לו, ומת ביום הכיפורים, הסימן יפה לו, במוצאי כיפור, כמו שכתוב בכתובות קוף דלת ובעבוד רבי נתן, קוף ג' עמוד ב' וגם בעבוד רבי נתן, דיברנו מזה באותו הזמן. הבאנו את רבי יצחק פלאג'י ביפה ללב, גם בספרו יפה תלמוד על השס, במסכת כתובות ועוד. זאת אומרת שרבי עקיבא הוא גם כן זמן הסתלקותו שנעקד על גבי הנעקד על קידוש השם, מתי היה? יום הכיפורים. לכן רבי יוסף חיים עליו השלום תיקן לנו בקשה בספר לשון חכמים ובסידורים של כל המחזורים של עוד יוסף חי, יביאו את זה בסוף, בקשה ולימוד בעניין רבי עקיבא בן יוסף. אני כל שנה בלי נדר, ברוך השם, מזה שנים רבות שם זיקה אותנו בליל כיפור, אחר התפילה לומדים משניות מסכת יומה, אחר כך אני נותן שיעור ארוך בכל העניין של רבי עקיבא, תולדות חייו, המעשים שלו, כמה אפשר ללמוד ממנו. לכן אנחנו אומרים, אור זרוע לצדיק ולישראל שמחה, זה עקיבא, כידוע, כמו שכתב באור זרוע בהקדמה לספר שלו, שזה הטעם למה הוא קרא לספר אור זרוע. אז זה רבי עקיבא. לפי זה יצא שלא רק רבי עקיבא נהרג על קידוש השם ביום הזה, אלא גם רבנו הקדוש, רבי יהודה הנשיא, נולד ביום הזה. כי הגמרא אומרת בקידושין דף עין ב' עמוד ב' למעלה, ביום שמת רבי עקיבא, נולד רבנו הקדוש. לא סתם קראו לו רבנו הקדוש. והגמרא אומרת בשבת קופיות את עמוד א', לקדוש השם מכובד זה יום הכיפורים. גם הזוהר הקדוש דורש את זה. לקדוש השם מכובד זה יום הכיפורים. אז רבי עקיבא, רבנו נקרא, מלבד הקדושה, קדושת היסוד שהיה בו, כמו שכתוב בגמרא בשבת קופיות את עמוד ב'. מה נקרא לקדוש השם מכובד? הוא נולד בכזה יום קדוש. ודאי שאדם שנולד בכזה יום קדוש, או שהברית מילה שלו הייתה ביום כזה קדוש, כמו יום הכיפורים, ודאי שהנשמה שלו יש בה איכות מיוחדת מאוד מאשר אחרים. מלבד מה שכותב הזוהר הקדוש, שיש הבדל בין אדם שנולד בחצי החודש הראשון לבין אדם שנולד בחצי החודש השני. תדעו שאדם שנולד בחצי החודש הראשון יש לו מעלה יותר מאשר אדם שנולד בחצי חודש האחרון. ואם אתם זוכרים בשיעור שדיברנו על יום הלידה ויום המילה, והבאנו שיום המילה הוא גם כן יום גבוה ולא רק יום הלידה, הבאנו לזה כמה וכמה ראיות בשיעור הנולד בן זכר נתרפא משפחה, שם התעסקנו בזה. אז לפי זה יצא, תמיד אני מנחם את עצמי, אני נולדתי בכפתי תשרי. אז אני אומר לעצמי, אני לא רק בחצי החודש, אלא בסוף החודש, וואי, השם מרחם. אז אני אומר, לא נורא, יום המילה שלי היה בתחילת חשבן, אז לא נורא, אז אני בסדר לפי זה. על כל פנים, נחזור לעניין שלנו, רואים, זה יום גדול מאוד, יום קדוש מאוד. אז אם כן,
כשאנחנו באים עכשיו לבאר את זה, נתתי רקע קצר, כמה אנחנו צריכים להיות שמחים שמגיע היום הקדוש הזה, יום שיש לנו, עומדת לנו הזכות של רבי עקיבא בן יוסף. רבנו ארי כותב בשער הכוונות בדף י' ז' בדרושים של אל נקמות השם, עשרה הוגי מלוכה נקראו עשרה אבירי ישראל. לא בחינם, יש לך רבי יהודה בן דמה, רבי יהודה בן בבא, יש לך רבי, כל החכמים, יש חכם שנפטר, נהרג מתי? ערב שבת, כמה חכמים עשרה גם מלכות? נהרגו על קידוש השם בערב שבת בזמן שהיו אומרים ויחולו השמיים והארץ. יש חכמים שנהרגו על קידוש השם בחג שבועות, רבי עקיבא בן יוסף, נהרג מתי? ביום הכיפורים, וזה סנגוריה גדולה מאוד, כי נשמת רבי עקיבא הוא כמו נשמת משה רבנו עליו השלום. יש לנו ארבעה ש-120 שנה, משה רבנו, הלל הזקן, רבי יוחנן בן זכאי, ורבי עקיבא בן יוסף. הרמ"א מפנו כותב שכל ארבעה אלה בגלגולי נשמות, כל הארבעה אלה הם כולם בעצם נשמתו של משה רבנו עליו השלום. וכמו שמשה עלה להר והוריד לנו לוחות שניות שקיבלנו בו את התורה ביום הכיפורים, ולכן היו עוסקים בתורה, זה אחד הטעמים למה היו עוסקים בתורה כל הלילה, כמו שכתוב בגמרא ביומה בדף י"ט עמוד ב', מיקירי ירושלים שלא היו ישנים כל אותו הלילה, מרן הביא את זה בסימן תברש י"ט, היו כאלה נוהגים. אז הרמ"א כותב, אבל מישהו חזן שילך לישון בלילה, למה? כי החזנים המהר"ל כותב, אם הוא לא ישן טוב אז הקול שלו ייתקע, לכן החזנים צריכים לישון. מישהו לא חזן יכול לקיים את ההלכה הזו, להיות מאותם יקירי ירושלים, מחשובי ירושלים, שלא היו ישנים כל אותו הלילה, מלבד הטעם שהגמרא הביאה. לפי זה עוד עניין, כיוון שזה זמן של מתן תורה, בזמן של מתן תורה לא ישנו כל הלילה, עושים תיקון לזמן, למה שישנו, או לדעה אחת אומרת שכן ישנו, לא ישנו, אבן עזרא ידוע. על כל פנים, אז זה יום גדול, יום של נתינת לוחות השניות, יום שהקדוש ברוך הוא מוחה לעוונותינו ומכפר על עוונותינו, ולכן זה זמן של שמחה גדולה מאוד. וכך כותב בספר בית הכפורת של רבי אברהם חמאווי, מחסדי האל יתברך על בריאותיו, קבע להם יום אחד בשנה לכפרה על כל החטאים, אבל עם התשובה שישובו אליו יתברך. לכן עכשיו אנחנו נראה בעזרת השם את הפיוט הגדול והמיוחד הזה, שבו אנחנו בעצם פותחים את הפתיחה של תפילת ערבית. בעצם ההכנה הגדולה לתפילת ערבית היא מתקיימת על ידי הפיוט הקדוש הזה של לך אלי תשוקתי. אבל רבים בוערים בעם, כך כותב רבי אברהם חמאווי, רבים בוערים בעם באומרם לך אלי תשוקתי, חושבים שהוא פיוט או פזמון כמנגנים, וכל אחד רוצה להשמיע את קולו הנעים למען יתפאר בו, ולא ידע כי כשאדם מתוודה ולא נשבר ליבו בקרבו, וכן אם אינו בשפל כל בכי והנחה שוברת, אז עונשו כפל כפליים. אתה גם מתוודה ולא נותן ללב שלך, כמו שכותב הנביא בישעיהו, בשפתיו כיבדוני וליבו רחק ממני. אבל מצד שני, עוד אתה לוקח את אותו הבידוי ואתה הולך להנעים בקולך עכשיו? ודאי שצריך להגיד את זה בנעימה, אבל הנעימה צריכה להיות בשבירת הלב, זה הנעימה צריכה להיות. ותקף אנחנו נקרא בעזרת השם כמה מהבתים בניגון, מעורר, לך אלי תשוקתי, גם המילים שבו וגם הניגון שבו זה שובר את כל הלב. ואם זה לא שובר את הלב, סימן שאתה לא אמרת את זה כמו שצריך. ולכן כשאנחנו עכשיו נלמד פיוט, אנחנו מקווים בעזרת השם שכך אנחנו נבין יותר. כל הפיוט הזה בעצם יש בו 45 בתים כמניין ממהי, כמניין אדם. זה בעצם מסכם את כל המהות של האדם, המבנה של הפיוט, כיף אנחנו נראה איך בעצם זה מסתדר. מי כתב קודם כל את הפיוט הזה? אז יש משערים שזה רב היי גאון, וזה לא נכון, כי רב היי גאון הוא כתב לנו שמעקולי, ורב היי גאון לא כתב לך אלי תשוקתי. יש שרצו להביא לזה הוכחה שהמילה הוא פגמתי, שמובא פה, לא מוזכרת אלא אך ורק אחרי דור הרמב"ן ועלה, אותם החכמים יותר שהתעסקו בקבלה ולא בדורם של הגאונים. יש כאלה מייחסים את זה לרבי שלמה בן גבירול, אבל הדעה המרווחת ביותר שאו כתב את זה גדול המשוררים, אביר המשוררים, כמו כך הוא נקרא בספרות השירה של עם ישראל, השירה היהודית, הוא נקרא ריהל, רבנו יהודה הלוי עליו השלום, או לחילופין חתנו רבי אברהם בן עזרא. אז תראו, יש מחזורים כתוב
לפני פיוט שמה פיוט הזה של לך אליטה שוקתי כתוב מחברו רבי יהודה לוי. תראו מחזורים שכתוב מחברו רבי אברהם בן עזרא. אבל האמת שאנחנו לא יודעים מי כתב אותו. אם כתב אותו ריהל או כתב אותו בן עזרא או כתב אותו רבי שלמה בן גבירול או כתב אותו רב היי גאון. זה פיוט שהקדוש ברוך הוא בכוונה הסתיר לנו מי הוא זה שכתב את הפיוט הקדוש הזה. ולכן מי כתב את הפיוט לא נודע למי. פיוט קדוש לאחד קדוש ודאי מרבותינו הראשונים, בדור של רבותינו הראשונים, אבל אין לנו הכרחה מובהקת והוכחה ברורה מי כתב. מצאו רמזים, רבי אברהם בן עזרא, מצאו שם ראשי תיבות של רבי אברהם בן עזרא בדילוגים. אבל מאיפה מצאנו דילוגים בשמות של פיוטים? תמיד הולכים לפי סימן שלם של ראש הפיוט, אפילו אמצע הפיוט אם אתה רוצה, אבל לא בדילוגים. אם בדילוגים אז אפשר למצוא גם כל אחד, גם את אברהם, יצחק ויעקב אפשר למצוא, את כל השבטים. ולכן אנחנו לא יודעים בעצם מי כתב את הפיוט הזה. האמת שהפיוט הזה הוא לא נכתב כעיקרו לערב יום הכיפורים. המחשבה של רוב האנשים, תשאל אותם, מה זה פיוט לך אליטה שוקתי? אגיד לך בטח, זה של ליל כיפור. זה לא נכון. פיוט לך אליטה שוקתי בעיקרו הוא לא נכתב לערב יום הכיפורים. עיקרו והבסיס שנכתב הפיוט לך אליטה שוקתי זה פיוט שהוא נכתב כווידוי לחולה לפני הסתלקותו. אדם קודם פטירתו מתוודה, כך מרן פוסק ביורה דעה. ולכן אם אתה צריך לעשות וידוי, אז כחלק מהוידוי כתבו לך שמה את כל הפיוט הזה לך אליטה שוקתי. זה גם מוכרח מעצם הפיוט הזה. תסתכלו בסוף הפיוט, זה ממש מודגש, זה לא, ממש לא, זה פשוט מאוד. אחרי שאומר שמה את כל הוידוי, מה הוא אומר שמה? אז בסוף שמה הוא אומר, הוא מזכיר והוא אומר, ויוב נפשי מרחל כי אדוני הוא ונחלתי אסוף נא את עוונותיי. מה זה אסוף? הכוונה המת, תבטל את המציאות שלהם. בחסדך יום אסיפתי ויום לכתי לפניך רצנה את הליכתי ועם עושה רצונך תנסה אחר פעולתי ותשלח מלאכי החן ויצאו נא לעומתי ושלום בואך יאמרו בכל אחד בביאת יביאוני לגן עדנך. ושם רואים מוכרח מסוף הפיוט שרוב הפיוט בעצם מדבר על אחרי המאה ועשרים, זאת אומרת ליום האחרון. ובאמת בדקתי את העניין הזה ומה שיצא שעיקרו של הפיוט הזה בעצם זה לאו דווקא לליל יום הכיפורים, אלא זה עניין שבזמן שאדם חולה לוקח את הלכה אליטה שוקתי ואומר אותו. וכך כותב מפורש רבנו אליעזר פפו עליו השלום בספרו פלא יועץ בערך חולה, ברם זכור אותו האיש לטוב אבא מרי, שכל הימים שהיה קודם גסיסתו בזמן שהיה חולה כל יום היה לוקח את הלכה אליטה שוקתי מהמחזור של יום הכיפורים והיה אומר את זה בבחייה ובדימה. כך כותב מפורש, כי בכל יום ימי חוליו ההוא אמר בקשת לך אליטה שוקתי. ושאר וידועים ותחינות של יום הכיפורים פלגי מים ירדו עיניו. וכך סידר הפלא יועץ בספרו בית תפילה, זה ספר מיוחד מאוד
עם המון תפילות, להרבה עניין פורש, הרב רבי אליעזר פפו עליו השלום, כתב להד, זה בעצם בשביל ויתוי לחולה, וכך כותב הגאון רבי חיים פלאג'י, בספרו רפואה וחיים פרק ז', באות ה', תראו מה הוא כותב, אם החולה נוטה למות, יאמרו הפיוט לך אלי תשוקתי מאור יום הכיפורים בניגון ובהכנעה גדולה לאט לאט לא במרוצה. כך כותב גם בנו, הגאון החסיד רבי אברהם פלאג'י, רבה של הזמיר בספרו אברהם אזכור, בצוואה שלו, הוא כותב מפורש, ויקראו פיוט לך אלי תשוקתי סמוך לגסיסה בנעימה ובשפה ברורה בכל רם. בספרו בית תפילה, יש ספר שנקרא בית תפילה, לקראת הסוף, כתוב שם בקשה לחולה, אז הוא מביא שם פיוט לחיילי תשוקתי. וכך ראינו להרבה מחכמי ישראל, בפרט בדור האחרון, יש חכמים שביקשו, שיאמרו לשעת יציאת הנשמה, סבורה יאמרו את הפיוט לחיילי תשוקתי. כך מספר אפרים לוי, הפוטו שהיה, מספר באחד המאמרים שהוא כתב על הרב חזקיה שבתאי עליו השלום, שהיה פה המגדולי חכמי ירושלים, ענק שבענקים היה, הוא כותב, הוא מספר שהביא, שהרב ציבה אותם לומר לחיילי תשוקתי בין מיטה לבין קבורה. כך מסופר גם, כך סיפר גם הרב נתן סלם עליו השלום, אבא של חכם אברהם סלים, ראש יבת מאור התורה, אבא שלו חכם נתן סלם, הוא היה לומד פה בבית הכנסת אברהמוף, אצל הגאון רבי יוסף ידיד הלוי עליו השלום, והיו חברותה, והרב יוסף ידיד הלוי ביקש ממנו שברגע שיפטר מן העולם, הוא והרב יצחק ניסים עליו השלום יאמרו שניהם את הפיוט הזה של לך אלי תשוקתי. כך אני זוכר שעשו גם בהלווייתו של מרן הראשון לציון חכם מרדכי אליהו, כשהביאו את מיטתו לבית מדרשו בהיכל יעקב רחוב ריינס, הייתי נוכח שם בכל ההלוויה, ואני זוכר שגם כן על פי צוואתו של הרב, גם הוא ביקש שיאמרו את הפיוט הקדוש הזה לחיילי תשוקתי. חכם יעקב יוסף זכר צדיק לברכה, מורנו ועטרת ראשנו, לא יצאה נשמתו עד שסיימו לומר את כל הפיוט לחיילי תשוקתי. כן? הוא ביקש שיאמרו את הפיוט הזה לחיילי תשוקתי כולו, שזה ארוך. זה היה מעמד גדול מאוד באותה שעה, ואז הוא שאל איפה הרב עדס, הוא חיכה לו, הוא רצה שיציאת נשמה תהיה כשהוא נמצא באותה שעה. וכך עליו השלום הרב ראובן שרבן נזכר צדיק לברכה, שהיה מחכמי ישיבת ירושלים, עליו השלום, הוא היה מנהגו כל שנה בשעת אכילת סעודה מפסקת, אוכל כפית, אוכל כף, מכניס משהו חתיכה, והמחזור של יום הכיפורים מולו, והיה אומר לך אלי תשוקתי, זה נקרא נסך, אדם איילך, הבן שלו מתאר בדיוק בצורה ממש מוחשית איך הייתה אכילת סעודה מפסקת של הרב ראובן שרבני יחד עם הפיוט לך אלי תשוקתי. זה מבהיל, אם אתה אומר לך אלי תשוקתי בכלל אתה יכול לאכול, זה על כוחך שכל האכילה של האדם אתה רואה כל כולה לשם שמיים. זה לא רק וידוי לפני סעודה או וידוי אחרי סעודה כמו שדעת הרמב"ן, זה וידוי בתוך הסעודה, זה חידוש של אדם שכל כולו מלאך השם צבאות, כל כולו יראת שמיים. אז תראו פה כמה זה חכמים גדולים היו כשהיו אומרים את הפיוט הזה. המנהג שלנו לפתוח את התפילה בפיוט הזה לחיילי תשוקתי, וככה מסודר ברוב המחזורים. אבל יש מחזורים, תפתחו תראו, שקודם כל מסודר שמע קולי של רב היגאון, ואחר כך לחיילי תשוקתי. יש מקומות כמו בישיבת בית אל, וככה העיד הרבי לעזר ידיד הלוי, רבי לעזר יום טוב ידיד הלוי, שהוא אומר שמנהג בית אל קודם כל לפתוח בוידוי של רב ניסים גאון, ואחר כך היו אומרים לך אלי תשוקתי. כך הוא כותב. יש מערי מרוקו, ראיתי במחזורים של מרוקו, במחזור אבותינו, שהוא מביא, יש ערי סוורה וערי טנג'יר וכל מיני מקומות, שבכלל לא היו אומרים לך אלי תשוקתי בתחילת התפילה, אלא היו אומרים לחיילי תשוקתי בסוף התפילה, במקום יגדל אלוהים חי, היו אומרים לחיילי תשוקתי. לכן אם תלכו לבית הכנסת של מרוקאים, ואתה שואל את עצמך, לחיילי תשוקתי, אתה שמע קולי, קל נדרה, המשיכו בישיבה של מעלה, עושים לך כל מיני דבר, עושים השכבות, איפה לחיילי תשוקתי? אל תדאג, חכה לסוף התפילה, בסוף גם יגידו לחיילי תשוקתי.
פה בארץ עדיין יש הרבה מקומות של בית כנסת של מרוקאים שעדיין נוהגים, אני הייתי גר בטבריה וראיתי בתי כנסיות, שמעתי בכל אופן, בתי כנסיות שהיו אומרים לחיילת השוקתית של המרוקאים בסוף התפילה. בדקתי ואכן יש ככה מהמנהגים שלהם. אנחנו אבל המנהג שלנו כמו שאמרתי לומר את זה קודם התפילה. גם ראיתי שיש כאלה נוהגים לומר את הפיוט הזה בבוקר לפני נשמת כל חי בכלל. טוב, אבל היום כבר המנהג הזה התבטל, כמו שהתבטל כל ה... כמו שהרב חידה כותב שכל הפזמונים לפני נשמת כל חי התבטלו, אז גם הפיוט הזה התבטל לאומרו בנשמת כל חי. מה שכן אנחנו ודאי נוהגים לומר אותו, רוב ככל עם ישראל בני ספרד, חלק גם מבני אשכנז, זה חידוש גדול, הם לא אומרים את זה בניגון שלנו, אבל גם הם אומרים את הפיוט הזה לך אליט השוקתי, זה מכבסה. אז קודם כל צריך לדעת שהעניין, זמן האמירה שלו, מתי זמן אמירתו הכי טוב והכי נכון, לומר אותו לפני השקיעה. אבל לא זו בלבד, אני רוצה להדגיש הדגשה שלא כל כך הפוסקים עמדו עליה, ואני רוצה להדגיש אותה. לומר את הפיוט לך אליט השוקתי, את הוידוי הגדול הזה של אותו קדוש שכתב אותו, לומר אותו בדווקא קודם השקיעה, קודם שקיבלת עליך את קדושת היום. הרי מה קורה? הבן איש חי כתב בספר לשון חכמים בחלק א' סימן כ"ב, כתב את הנוסח שהודפסה בכל המחזורים של בני ספרד, בקשה לומר אותו שאתה מוסיף קדושה, תוספת יום הכיפור, אם דאורייתא, אתה מוסיף תוספת קדושת היום. כל העניין של אמירת הוידוי הזה הוא לדעת הרמב"ן. והרמב"ן מפורש בדבריו, איך שהוא מפרש את הסוגיה ביומה בדף פ"ז עמוד ב' למעלה, שכל העניין של אמירת הוידוי זה דווקא מבעוד יום קודם שחשכה. אם כבר חשך היום, לדעת הרמב"ן, כבר אתה יוצא ידי חובת וידוי בתפילת ערבית. אז מה העניין שלך להגיד את הוידוי הזה? על כוכך שיש צריך לומר את הוידוי הזה מבעוד יום, כך מפורש הרמב"ן כותב. אבל לא מספיק שזה יהיה קודם, אלא קודם שאתה קיבלת עליך קדושת היום. אם כבר קיבלת עליך קדושת היום, אז מה אתה אומר וידוי? זה כבר וידוי, אתה יוצא ידי חובת בוידוי של ערבית, אתה לא צריך להגיד עוד הפעם וידוי. זה דבר שצריך לשים לב אליו. כשאתה אומר לחיילת ושוקתי לפני שקיבלת תוספת יום הכיפורים, ואם אין זמן, ובבית הכנסת עדיין לא התחילו, ואתה לא מסוגל לבוא ולהגיד את זה לבד, הנה חינמי. אז תאמר קודם כל, חטאתי, עוויתי, פשעתי, שזה עיקרו של וידוי, כמו שכותב הרמב"ם בהלכות תשובה. אמרו בבית הכנסת, קל נדרי. למה? כי גם קל נדרי. קדושת יום הכיפורים, כי אין מפרים נדרים בשבת וביום טוב. נכון, תרצו את זה וישבו את המנהג והכל. אבל מה לכתחילה? לכתחילה לומר את הפיוט לך אליט השוקתי לפני השקיעה. ואחר כך לומר את הקל נדרי גם לפני השקיעה. אבל לא מספיק לפני השקיעה, אני מדגיש לכם חידוש. לפני שקיבלו את קדושת היום. כי אם כבר קיבלו את קדושת היום, מה עשינו בכל זה? במקום שאין ברירה, אז כמובן שאדם יאמר את החטאתי עוויתי פשעתי, יאמרו קל נדרי, ואז יגידו את כל הפיוט קדושת יוסף, תוספת קדושת היום, ואז יגידו את הפיוט לחיילית השוקתי. נפקמינה, מה מקדימים למה? האם לחיילית השוקתי או לקל נדרי? אז באמת צריך להקדים קודם כל לחיילית השוקתי לקל נדרי. אבל אם אין זמן, יגידו רק חטאתי עוויתי פשעתי, אחר כך יאמרו קל נדרי, יוסיפו, יקבלו תוספת קדושת היום, ואז יגידו את הפיוט לחיילת השוקתי. ולכן, כל העניין הזה של המחירת המצוות, מנהג היה בכלל שלא מוכרים את זה ביום הכיפורים, בכל אופן, בהרבה מקומות, כך... גם לחסוך זמן של יום הכיפורים, שזה יום גדול מאוד, וגם בשביל העניין הזה שיספיקו לומר את הוידוי מבעוד יום. אבל היום, רוב ככל המקומות, כיוון שיודעים שהציבור מגיע, איך כותב בספר שארית מנחם, כותב בחלק ג' הוא פתח את דרשתו של דרשת ליל יום הכיפורים. אתה יודע איך הוא פתח אותה? ואמר, עכשיו מקודם ברחנו שחיינו וקיימנו והגיענו לזמן הזה על קדושת היום. אומר, כתוב בהלכה, בהלכות ברכות, אדם שלא ראה את חברו שנה שלמה, מברך תחיית המתים. אז אני מברך, ברוך אתה השם מחיה המתים. מכיפור שעבר לא ראיתי אתכם. הוא אומר להם ברכת מחיה המתים. הוא התכוון להוכיח את הציבור, להגיד להם, איפה הייתם שנה שלמה? צום גדליה היה לברית,
והיו שם חבר'ה תל אביבניקים מהמרכז, מרכז תל אביב. אז ככה יצא, אני מלתי אחד מהילדים שלהם, זה עכשיו שהיה של גיסו. אז כשמלתי לו, מלתי שם הרבה במשפחה. אז הגעתי, אמרתי לו, תגיד, מה עם יום כיפור? אומר, מה? יום כיפור? בטח, אני צם. למה לפני שנתיים אני דיברתי איתו על תארת המשפחה, והוא קיבל על עצמו תארת המשפחה. והם אנשים רחוקים ממש, ממתחווי קשת. אומר, תראה, אמרתי לו, מה עם כיפור? ומה אני שומר כיפור? אמרתי לו, אתה הולך לבית הכנסת? יש לך בית הכנסת קרוב? ליד בבית? הוא אומר לי, כבוד הרב, אני מהשורקים. אמרתי לו, תסביר את כוונתך, מה פירוש מהשורקים? אומר, אתה לא מכיר את הסיפור עם הבעל שם טוב? אמרתי לו, אני מכיר. אומר לי, רב, אני מאלה, השורקים. השורקים, הסיפור שהיה עם אותו אדם עיקר, יהודי פשוט שהגיע לבית הכנסת ביום הכיפורים, וכולם תפסו את המחזור של יום הכיפורים, והוא לא ידע לקרוא. אז הוא לקח והתחיל לשרוק, כמו שהוא שורק עם הצון שלו, והתחיל לעשות שריקות, שריקות. עושה כל מיני שריקות וכל מיני דברים. נכון. אז הוא אומר, אני מהשורקים, אומר לי אותו תל אביבניק, אני מהשורקים, אתה מבין? אשרי עם ישראל, מה אני אגיד לך? להחזיר לב טועים מעבודתו יתברך. על כל פנים יוצא מכאן, חברים, שהעניין הזה של הווידוי שאנחנו אומרים בתפילה הזאת של יום הכיפורים לך אלי תשוקתי, יש עניין לומר אותו מבעוד יום קודם שחשיכה, ואני מדגיש, בדווקא קודם שקיבלנו קדושת היום. למה? באה הגמרא במסכת יומא בדף פזיין עמוד ב' ואומרת כך, תנו רבנן, גמרא מביאה ברייתא, שנינו בברייתא. אומרת הגמרא, שנינו בברייתא, מצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם חשיכה. אבל אמרו חכמים, יתוודא קודם שיוכל וישתה שמה, תתערף דעתו בסעודה. מחלוקת בראשונים, מה הכוונה שמה תתערף בסעודה? האם שמה ישתכר או שמה יחנק חס ושלום? והרמב״ם. ואף על פי שיתוודא קודם שאכל ושתה, מתוודא לאחר שיוכל וישתה שמה ירע דבר כלכלה בסעודה. אומר רש"י, מה הפירוש מצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם חשיכה? מה זה עם חשיכה? מה הכוונה? אחרי שאכל ושתה וקידש היום, אחרי שקדש היום, נהיה לילה, נהיה חשיכה, אז בערבית מה יוצא? אתה מקבל עליך, אומר וידוי. בא רמב"ן במקום ושואל שלוש קושיות על דברי רש"י. אגב, רש"י הוא לא יחיד, כל הראשונים פירשו כמו רש"י. רש"י והרמב"ן, רש"י והרמב"ם והריף ועוד מרבותינו הראשונים, כולם, הראש, כל עמודי ההוראה, כולם פירשו כמו רש"י את הסוגיה. מה הפירוש מצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם חשיכה? עם חשיכה הכוונה אחרי שקדש היום, זאת אומרת כבר נהיה השקיעה, כבר באתי ואמרתי וידוי, זה מצוות וידוי. אלא מה? שמלבד הוידוי הזה יש לי מצווה, אומרת הגמרא, תקנו חכמים להתוודות קודם סעודה המפסקת. בא רמב"ן ומקשה שלוש קושיות על רש"י. וכל הראשונים האלה, רש"י, רמב"ן, מקשה שלוש קושיות מראייתת הסוגיה. קושה הראשונה שואל הרמב"ן, נראה לפי דקדוק הלשון הזה של הברייתא, שאין הוידוי שהוא מתוודה לאחר אכילה בתפילת עבית. למה? למה אני לא אסביר שהכוונה עם חשיכה, הכוונה על תפילת ערבית? מדלה קטן ואף על פי שהתוודה קודם שיוכל וישתה, מתוודה ערבית, וכדי קטנה ואף על פי שהתוודה ערבית. אומר הרמב״ם, אם כדבריך רש"י וכרבותינו הראשונים, שמצוות וידוי צריך להיות מתי? אחרי האכילה, הכוונה בערבית, היה לה לברייתא לומר לי, מה הברייתא הייתה צריכה? מה הברייתא לא אמרה כך? על כוחך מזה שהברייתא אמרה מצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם חשיכה, ואף על פי שהתוודה קודם שיוכל וישתה, מתוודה לאחר שיוכל וישתה וכו', ואף על פי שהתוודה ערבית, התוודה שחרית, התוודה שחרית, התוודה מוסף, על פי שהתוודה מוסף, התפלל מנחה, התוודה במנחה, וכן על זה הדרך. אומר הרמב"ן, על כוחך, שמה הכוונה בברייתא מצוות וידוי שאדם צריך להתוודות ערב יום הכיפורים עם חשיכה? עם חשיכה הכוונה קודם שחשיכה, לא עם כוונה אחר שחשיכה, אחר שקידש היום, אלא עם חשיכה הכוונה קריאה מזה ועוד הקטנה דמצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם חשיכה. מה זה עם חשיכה? לאחר שיוכל וישתה. אלא מה? שמלבד אחר שיוכל וישתה, קנו חכמים גם לתקן קודם סעודה מפסקת, שמא תתערב סעודתו.
ועל זה אמרה הברייתא, שאף על פי שהצריכו לו להקדים ולהתוודות, עיקר הוידוי לא הפסיד את מקומו, וצריך להתוודות אחרי שאכל ושתה, עם חשיכה. ואילו ערבית, למה יקרה לאחר שאכל ושתה? דלב סמוך לאכילה הוא. מתי אנחנו, מה זה ערבית? ערבית מתי? זה סמוך לאכילה והשתייה? לא. מה סמוך לאכילה והשתייה? עם חשיכה, קודם שחשיכה. אז אתה לא יכול להגיד שהוידוי שהברייתא התכוונה, זה הכוונה לתפילת ערבית. קושיה שלישית, ועוד, מהי אף על פי, מה כתוב בברייתא? אף על פי שהתוודה קודם שאכל ושתה, כלומר לפני סעודה מפסקת, מתוודה לאחר שאוכל וישתה. מה הכוונה אף על פי? וכי תעלה על דעתך, שואל הרמב"ן, שלא התוודה ביום הכיפורים עצמו? וכל הוידוי של ערבית זה רק שמאירע דבר כלכלה של עבירה בסעודה? הרי יש לנו מצווה של וידוי ערב יום הכיפורים. על כוחך, שיש וידוי של עיצומו של יום, שהוידוי של עיצומו של יום זה גם בתפילת ערבית וגם בשאר התפילות. ואילו מה שהברייתא אמרה, שצריך להתוודות ערב יום הכיפורים עם חשיכה, מה הכוונה? על כוחך, לפני שקדש היום. כך שואל הרמב"ן, שלוש קושיות על רש"י, ולכן הרמב"ן מוכיח להדיא, אלא משמע, המסקנה שלו, אלא משמע, דאחי קטנה, מה שהברייתא אמרה, מצוות וידוי של ערב יום הכיפורים שצריך להתוודות, מה הכוונה? כדי שיכנס ליום, כשאתה נכנס ליום הכיפורים, אתה צריך להיכנס מתוך תשובה. איך המהר"ל כותב? המהר"ל אומר, למה אתה תובל בערב יום הכיפורים? כי המקווה שאתה תובל, אתה תובל את זה מתוך תשובה. כי המקווה זה חלק מתכסיסי תשובה, כמו גר. גר שהתגייר, אם הוא מל ולא תבל, אומרת הגמרא ביבמות, בדף ממזיין, אז כאילו לא מל. מל, כמו אצלנו, מל ולא פרה. אותו דבר, מל ולא תבל, כאילו לא מל. זאת אומרת, עדיין לא עלתה לו הכניסה ליהדות. יש לך מילה, יש לך תבילה, ויש קבלת עול מצוות. יש רשב"א ביבמות בפרק הראל שדן, האם יש חצי גר. האם יש כזה דבר שהוא נקרא חצי גר, כמו חצי שיעור במצווה. לא ניכנס לזה. על כל פנים, אם אני מלתי ועדיין אני גר, עשיתי מילה ועדיין לא תבלתי. אז מה אני נקרא? אני נקרא גוי, או אני נקרא יהודי, או שאני לא נקרא לא גוי ולא יהודי, כמו פלגס, כמו שיש פלגס, נכון? אז זה לא זה ולא זה, זאת אומרת אני עדיין באמצע, יש כזה רשב"א וריטב"א, יש בזה פלפול גדול, חתם סופר, בהלכות גירות, בעזרת שם כשנלמד, נדבר איתכם על זה בעריכות. על כל פנים, זה באמת שאלה, האם הוא מת בין המילה לבין התבילה, מה הוא נחשב? על כל פנים, אומר המהר"ל שהתבילה ביום הכיפור, בערב יום הכיפורים זה כמו גר שטובל לקבל את המצוות להיכנס ליהדות אותו דבר, למה? כי המקווה זה חלק מתכסיסי התשובה אותו דבר, גם המקווה בערב יום הכיפורים זה תכסיס של תשובה אומר הרמב"ן, כשאני נכנס ביום הכיפורים אני צריך להיכנס ליום הקדוש הזה, אני צריך להיכנס מתוך תשובה מלבד התשובה שיש לי, שאני עושה וידוי ביום הכיפורים עצמו בכל התפילות, אני צריך לעשות עוד תשובה, להיכנס ליום מתוך תשובה. ואז הוא אומר, כדי שייכנס ליום בתשובה, הוא עם חשיכה סמוך ליום עצמו, או לשון הרמב"ן, לא יהיה שהות לחטוא בין הוידוי והיום. סיום הסעודה לבין שנכנס היום. מפורש ברמב"ן, מלבד זה הוא מפרש את הברייתא, אם חשיכה הכוונה מבעוד יום, מפורש הכוונה לפני שקידשת, לפני שקיבלת את התוספת יום הכיפורים. כי אם כבר קיבלת תוספת יום הכיפורים, הלך כל החידוש של הרמב"ן. אז אם כל מה שאנחנו עושים זה לצאת ידי חובת הרמב"ן, כמו שכותב הפרי חדש, וכך כותב הראשון לציון, רבנו משה בן חביב, מהר"ם בן חביב בספרו כפות מרים במקום ביום הפיזיין, הוא חתנו של המגן, הראשון לציון שהיה לפניו, הרב משה גלנטי, וכל הפוסקים שכתבו שאנחנו אומרים את הלכה אליד השוקתי מצד וידוי לצאת ידי חובה דעת הרמב"ן, על כוכח שזה צריך להיות כמו שאמרתי, לא רק מי שקדש, לא רק שמלפני שקדש היום, אלא מלפני שקיבלתי תוספת יום הכיפורים. אבל חששו חכמים שמת את הרף דעתו בסעודה, והיא מנע בשכרותו מן הוידוי, לכן החמירו עליו להתוודות קודם אכילה. זאת אומרת, הוידוי שאנחנו מתוודים לפני סעודה מפסקת, שזה נקרא הוידוי של תפילת מנחה, זה וידוי של חומרה. מרן פסק את זה בסימן זרת, תברש זין סעיף א', אבל זה וידוי של חומרה. אבל הוידוי, אומר הרמב"ן, שאנחנו מתוודים מבעוד יום, זאת אומרת, לפני שקדש היום,
ואני מדגיש ואומר, לפני שקיבלתי תוספת יום הכיפורים, הוא וידוי שהוא נצרך מעיקר הדין. וזה לא סתם וידוי. אומר הרמב"ן, ואם כן, ווידוי, ואף על פי שהתוודה קודם אכילה חוזר ומתוודה בזמנו עם חשיכה סמוך ליום עצמו, שמערה דבר כלכלה של עבירה בסעודה. אולי כשהוא אכל בסעודה הוא הרער באיזה דבר לא טוב, אולי פגע במישהו, איפה הצלחת? מאוחר לי לבית הכנסת, אני יודע מה. חסר מה? בדיוק בשעה הזאת הוא השטן חוגג באותה שעה, למה? הוא בדיוק עכשיו בקריסת מערכות, כי עוד רגע הוא הולך עכשיו לאבד מן העולם. ככה גמרא אומרת ביומה יוטט עמוד ב' כף עמוד א', נדרים למד ב', פרקי דרבי אליעזר פרק מ"ו. זאת אומרת, אז עכשיו מה עושה? זה הגסיסה האחרונה שלו. לכן תראו שבעשרת ימי תשובה, אמרו לי אנשים שאני מכיר אותם, אנשים שהיו רחוקים וברוך השם התקרבו, שהיה להם קושי בעשרת או בתשובה. היה להם קושי, אמרו לי אנשים, אדם, כיוון שהוא כל כך החטי, אז החטא שלו כל כך גדול, אבל לא מנסו, עד שברוך העולם מונע ממנו דרכי התשובה. אבל יש בזה עוד פן, עוד עניין, שמרוב, כן, שלמה, כיוון שהשטן עכשיו עשרת ימי תשובה, זה כבר עוד אותו הוא הולך עכשיו והגסיסה שלו, אז עכשיו הוא הולך לאבד מן העולם, ולא רק שהוא הולך לאבד, לפי פרקי דרבי אליעזר, הוא הולך ללמד סנגוריה על עם ישראל. כשהוא רואה את זה כך, מה הוא עושה? אז הוא מנצל את ההזדמנות בעשרת ימי תשובה לבוא ולהכשיל את הבן אדם יותר. אז אומר הרמב"ן, יכול להיות שבתוך הסעודה הראה לו איזה כלכלה, הראה לו איזה מחשבה לא טובה, הראה לו איזה דבר לא טוב. ווידוי של ערבית הוא וידוד של יום הכיפורים עצמו, לא קטנה. דוודאי הוא מתוודא ביום הכיפורים, אז למה הברייתא לא אמרה שצריך להתוודות בערבית? אומר פשוט, כי זה חלק מעיצומה של יום שצריך להתוודות. אלא קטנה, אף על פי שהתוודא ערבית, מתוודא שחרית. וכל היום שמאירה לו דבר עבירה כל היום, ביום הכיפורים חשיכה ומכפר. זוהי שיטת הברייתא, על זה נכון. זאת אומרת, מפורש, נסכם. הרמב"ן, בברייתא כתוב, מצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם חשיכה. בא הרמב"ן ושואל, איך אתה רש"י מסביר שעם חשיכה הכוונה מי שקדש היום? הרי מפורש צריך לומר שוידוי של ערבית, זה וידוי של יום הכיפורים, זה עיצומו של יום, זה לא קשור לוידוי של ערב יום הכיפורים. על כוכך שמה שכתוב ערב יום הכיפורים עם חשיכה, מה הכוונה? קודם שקדש היום. ולכן דעת הרמב"ן מפורש, שיש מצווה להתוודות לפני שאדם קיבל על עצמו קדושת היום. הרי כל הראשונים לא פירשו כך. אומר הרמב"ן, יש לי תוספתא ביומה פרק ד' הלכה י' ג', מפורש התוספתא אומרת, מפורש התוספתא כותבת, מצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם השכה, אבל אמרו חכמים יתוודא אדם קודם שיוכל וישתה שמת יתערב דעתו בתוך אכילה ושתייה, ואף על פי שיתוודא קודם אכילה וישתה, קודם שיוכל וישתה צריך שיתוודא לאחר אכילה ושתייה שמערה דבר כלכלה בסעודה, ואף על פי שיתוודא לאחר שאכל ושתה צריך שיתוודא ערבית. מספיק לנו עד פה. מה כתוב בתוספתא? כמו, אף על פי שהתוודה קודם שאכל ושתה, מתוודה אחר שאכל ושתה. אף על פי שמתוודה אחר שאכל ושתה, מתוודה ערבית. מפורש הברייתא כותבת בתוספתא, מפורש בתוספתא, שיש מצוות וידוי בערב יום הכיפורים, לא קשור בכלל לתפילת ערבית. זאת אומרת, לפני שקדש היום, אומר הרמב"ן, ממילא התוספתא ראיה לשיטתי, שהפירוש בברייתא מצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם חשיכה, מה הכוונה עם חשיכה? קודם שקדש היום, מבעוד יום. אז הוא שואל אחר כך למה הגמרא לא אמרה את זה מפורש, לא ניכנס לזה. ואז הוא מסיים, תראו איזה לשון. ורש"י ז"ל מפרש עם חשיכה ערבית משקדש היום, אומר הרמב"ן, ואינו כן בשום מקום, וכן הראשונים כולם לא כתבו את זה בחיבוריהם שהתוודא שני פעמים בערב יום הכיפורים, ולא דקדקו בברייתא הזו. אומר הרמב"ן, ומה שכתבנו, מה כתבנו שמה? שמצוות וידוי ערב יום הכיפורים עם חשיכה, הכוונה מבעוד יום, הוא האמת, והנכון, והישר. זה מאוד מדהים, הרמב"ן לא... הרמב"ן הוא מאוד קצרן, תדעו, הרמב"ן הוא קצרן שבקצרנים, תראו איזה לשון. והוא האמת, והנכון, והישר, ואלוהי אמת, רב חסד ואמת, יעננו באמת, ובחסד וברחמים, וימחול עוונותינו לפשענו, אמן וכן יהי רצון. תראו איזה לשון, הרמב"ן סיים את הסוגיה היפה של מצוות וידוי. מה עלה לנו מפה? מחלוקת ברבותינו הראשונים, האם צריך להתוודות מבעוד יום אחר אכילת סעודה מפסקת או לא? לדעת רש"י ושאר הראשונים, הראש, עריף, הרמב״ם, לא, לא צריך וידוי מבעוד יום אחר שאכל ושתה. לדעת הרמב״ן, צריך להתוודות אחר סעודה מפסקת קודם
שחשיכה, ואני מוסיף ואומר, קודם שקיבל עליו תוספת יום הכיפורים, כי אם קיבל עליו תוספת יום הכיפורים, פה הוא נכנס לקדושת היום. מהרם בן חביב, אל תחשבו שהראשונים לא יתרצו את הסוגיה, מהרם בן חביב בכפות מרים, במקום, והפרי חדש ועוד, הם תרצו את הקושיות האלה. אני לא רואה שיש לי זמן להאריך בה, כי אני רוצה להסביר לכם את הביאור של הפיוט, אני לא רואה שיש זמן להאריך במה שהם כותבים, ויש פה יישוב מאוד יפה מהרמב״ם להציל את הראשונים, את רש"י ושאר הראשונים, אבל תראו בתוך דבריו של הכפות מרים, מהרם בן חביב, תראו מה הוא כותב. נכון, מרן הבית יוסף להלכה, מרן השולחן ערוך, העתיק את הרמב״ן או לא העתיק את הרמב״ן? מרן הבית יוסף כותב, והעולם לא נהגו כהרמב״ן. מרן בשולחן ערוך גם כותב שצריך להתוודות, בתו רזיין סעיפה לצריך להתוודות קודם סעודה מפסקת. אחרי סעודה מפסקת, מבעוד יום, לא כתב מרן שצריך להתוודות. זאת אומרת, העולם, אומר מרן הבית יוסף, לא נהגו כהרמב״ן. כותב על זה מהרם בן חביב, אמנם פה ירושלים תיבנה ותיכונן במהרה בימינו, נוהגים שקודם שהתפללו ערבית אומרים כל הקהל בקשת לך אלי תשוקתי, שיש בה וידוי לצאת ידי חובת הרמב״ם. וכך כותב מפורש הפרי חדש גם כן בחזקיה די סילבה, הם היו באותו דור, גם הוא כותב מפורש גם כן שנוהגים לומר את הפיוט הזה, הנה ועכשיו נהגו, אומר הפרי חדש, ועכשיו נהגו לומר לך אלי תשוקתי, שיש בה וידוי וצריך לקום בשעת הוידוי לקיים סברת הרמב״ן ונכון. זאת אומרת, למה אנחנו אומרים את הפיוט הזה לך אלי תשוקתי? מה הטעם שאנחנו אומרים אותו? הרי מה אמרנו? שאיפה תקנו את זה? סידור וידוי לחולה, שמה תקנו לומר אותו. אז מה, אנחנו חולים עכשיו? למה אומרים ערב יום הכיפורים אתה טוב, חולים צריכים לחזור בתשובה? אומר לך מהרם בן חביב, וכך כותב הפרי חדש, כיוון שאנחנו רוצים לצאת ידי חובת הרמב"ן, אם אתה רוצה לצאת ידי חובת הרמב"ן, אז הרמב"ן אומר שצריך לעשות וידוי, ממילא ולך אלי תשוקתי יש לך פיוט קדוש שבו יש בו וידוי על העוונות שאדם מתוודה, ולכן יאמר את הוידוי הזה שלך אלי תשוקתי מבעוד יום. מוסיף הפרח, הפרי חדש מוסיף ואומר, עכשיו וידוי קיים עליהם שצריך להגיד את זה מעומד. אם צריך להגיד וידוי מעומד, גם את הפיוט לחלת ישוקתי גם צריך להגיד מעומד. ולא ראינו שנוהגים לומר וידוי מעומד. נכון, יש קהילות. יש קהילות. יש קהילות שנהגו לומר את זה גם כן מעומד. אבל רוב מנהגי ישראל, רוב המנהגים מפורש שלא נהגו לומר את הוידוי הזה מעומד. ולמה באמת לא נהגו לומר את הוידוי הזה מעומד? אם אנחנו רוצים לתת זה חובת הרמב"ן, שהרמב"ן אומר שצריך להתוודות מעומד, אז הנה חינמי צריך להגיד את זה מעומד. באמת רבי אליעזר פאפו בספר חסד לאלפים בהלכות נפילת הביים כותב קוף למד א' אות ה' וצריך להתוודות מעומד, וכן באמירת לך אלי תשוקתי שאומרים בליל יום הכיפורים צריך לעמוד באמירת הוידוי שיש שם. רבי אברהם חמאווי כותב בספר בית כפורת שהמנהג בקושטה שכל הקהל היו עומדים בשעת אמירת לחיילי תשוקתי. חכם בן ציון כותב באור לציון בפרק ט' זיינות ב' שאם אדם יכול להגיד לעמוד בצנעה, יעמוד בצנעה. למה? כי זה, כיוון שאתה אומר את זה לצאת ידי חובת הרמב"ן, אז תגיד את זה לכל הפחות, אבל אשמנו בגדנו, לכל הפחות את החטאתי אביתי פשעתי, אדם משתדל להגיד בוידוי מעומד. נכון, רבי חיים פלאג'י כותב במועד לכל חי שאם אדם יעמוד ויאמר לחיילי תשוקתי אחרי שהציבור לא נהגו לעמוד ולומר אותו, ואתה עומד ואומר אותו, אז זה כיוערה. ועל זה חכם עובדיה כתב שלכן מה שמנהג ישראל שלא לעמוד הוא מנהג שיש לו בסיס, כי אחרי שנהגו כך, אז אם אדם יעמוד זה כבר זמיח זה כיוערה, כמו שכותב רבי חיים פלאג'י. אני מדגיש ואומר, חכם בן ציון כותב שאם אדם יכול לעשות את זה בצנעה, לומר את זה, יאמר את זה בצנעה. מה כן יש להוסיף פה? למה באמת מעיקרה לא נהגו לומר את זה בעמידה? ממה היא נפשך? אם אתה סובר כדעת הרמב"ן שצריך להגיד וידוי קודם שחשיכה, אז תעשה וידוי כהלכתו, תגיד וידוי ותגיד את זה גם מעומד. ואם אתה כמו מרן הבית יוסף שהעולם לא נהגו כמו הרמב"ן, אז לא נהגו להגיד לך אלי תשוקתי, לא נהגו כמו הרמב"ן, אז הנה חינמי, אז גם שלא יגידו לך אלי תשוקתי. מה זה סתם פיוט שנהגו לומר אותו? ממה היא נפשך? אם אתה סובר שצריך להגיד וידוי,
אתה תגיד וידוי מעומד. ואם אתה סובר שלא צריך להגיד וידוי, אז, אז, אז לא צריך להגיד אותו, אם לא צריך מעומד, אז גם לא צריך להגיד וידוי. אלא מה? אומרים את זה בשביל לפתוח את הלב. צריך לומר כך. כיוון שמרן בית יוסף שאנחנו הולכים אחר הוראותיו, לא פסק כדברי הרמב"ן, לכן אנחנו עושים חצאים. מצד אחד אומרים את הוידוי של החיילי תשוקתי, אבל לא לקבוע הלכה כמסמרות, שהלכה כהרמב"ן בזה, לכן לא אומרים אותו. כך גם ראיתי, ככה תירצתי, יש לי בזה עוד תירוץ. על כל פנים כך ראיתי גם שתירץ גאון חכמי תימן, מור יוסף צוביירי עליו השלום בספרו ויצבור יוסף בר בחלק ג', שם גם בסידור שלו, בסידור כנסת הגדולה בתיקלל בחלק ד', גם כן בשני המקומות האלה הוא כותב גם את התירוץ הזה, שזה הטעם למה לא נהגו לעמוד בוידוי הזה. אני חושב סתם טעם סברה פשוטה, לא רק הלכתית. אנשים עכשיו באים מהאכילה והשתייה, עכשיו הלב שלהם כולם מלאים. איך עכשיו יבוא יקופף את עצמו? השלה הקדוש כותב שכשאומר את הוידוי על חטא שחטאנו לפניך, ראוי להגיד אותו כמו במודים, כמו שהגמרא אומרת בברכות י"ב, ממש בשחייה, עד שיתפקקו כל החוליות שלו. הוא אומר, איך יגיד על חטא שחטאנו, איך יגיד עכשיו? לך אליתי שוקתי מגיד, ואשמתי וערבתי ואשמתי וערבתי, איך יגיד את זה עכשיו? כולו מקופף? אני פעם, אני יודע, מישהו בבית הכנסת אצלנו ניסה לעשות את זה, שהייתי, ניסה לעשות וידוי של לך אליתי תשוקתי בעמידה, פתאום הקיא באמצע, כל האוכל יצא לו באמצע, אדוני. זה תירוץ חמוד. אבל ככה מנהג העולם, שאומרים את הפיוט הזה, אמרתנו שנוהגים לומר את הפיוט הזה, כדי לצאת ידי חובת הרמב"ן, ולכן צריך לומר את זה, אמרנו, מי בעוד יום קודם שחשיכה, ולא מספיק להגיד את זה קודם שחשיכה, אלא מה אמרנו? קודם שקיבל תוספת יום הכיפורים, יש מן הפוסקים שכתבו לומר את זה מעומק, כמו שראינו החסד לאלפים ועוד, ולמעשה המנהג התפשט לומר אותו מיושב, והחכם בן ציון הוסיף, שאם אדם בצנעה יכול ככה, אתה יודע, מאחורי העמוד, לומר אותו, את הוידוי, לומר את זה במעומד, הנה חינמי שיגיד את זה מעומד. לגבי שבת קודש, מה? אתה צודק, כבודו צודק, הפריח עדש והכפות מרים עונים על זה, בגלל שאני רוצה להספיק, אז לכן אני דילגתי על הקטע הזה, ולכן אני רוצה להגיע עכשיו לביאור של הפיוט הקדוש הזה. בסדר? עכשיו. מה? רגע. עוד נקודה אחת, שהמנהג היה, שיש נהגו לומר אותו, החזן לבד והקהל היו שומעים אותו, יש מקומות שנהגו לומר אותו כולם ביחד, יש נהגו מקומות שנהגו לומר קטע החזן, קטע הציבור, יש מקומות שנהגו שכל הקהל, כל אחד לבדו, ככה עושה וכך כותב בשאלות ותשובות זבחי צדק, בחלק ג' בסימן קופנונה א', אז כל אחד עושה כמנהגו. אני חושב בכל המקומות שאני התפללתי עד היום, מה שראיתי, שכולם, גם השליח ציבור וגם הקהל, כולם אומרים את הפיוט לך לתשוקתי ביחד, והכל מעורר את הכוונה. ברוך אתה אדוני, אלוהינו מלך העולם, שהכל נהיה בדברו. עכשיו, נגיע לביאור של הפיוט הקדוש הזה. שלא תחשבו שאנחנו סיימנו, אבל יש עוד פרטים, כמו שאמרנו, הפרי חדש והכפות מרים, וגם יש לי ביאור יפה על מנהג מרוקו, למה מנהג מרוקו אומרים את הלכה אליתי תשוקתי בסוף התפילה ולא בתחילת התפילה, גם בזה יש לי ביאור יפה בסייעתא דשמיא. אבל עכשיו אנחנו רוצים להספיק משהו מהביאור הקדוש הזה, מהפיוט של לכה אליתי תשוקתי. אז איך המבנה של הפיוט הוא פתוח? איך הוא מתחיל? יש, כמו שאמרנו, 45 בתים יש לפיוט הזה, נכון? בהתחלה, ארבע בתים הראשונים, שעכשיו אני אסביר אותם בעזרת השם, זה הוא מדגיש, הפיית מדגיש את כל האיברים, ה-248 איברים שלנו, שסה 365 גידים שלנו, את כולם אנחנו נותנים לקדוש ברוך הוא. קל עצמותי תאמרנה, השם יחמוך, מציל אני מחזק ממנו ואני אביון ואביון מגוזלו. ריבונו של עולם, כל ה-248 איברים שלי, הם לא שלי, הם שלך. ומה שנתת לי, את כל כולי אני נותן לך. את הלב שלי אני נותן לך, את הכליות שלי אני נותן לך. מה זה הלב? מה זה הכליות? הלב זה המחשבה,
הכליות, הם היועצות, כל הידיים, כל הרגליים, כלי המעשה, האיברים הפנימיים, האיברים החיצוניים, כל כולי אני נותן, השתבח שמו, לעבודתך. אני מייחד את כל כולי לעבודת השם יתברך. זה בעצם ארבעה בתים הראשונים. אחר כך, ארבע בתים השניים, שם מודגש יותר הדבקות של האדם בקדוש ברוך הוא, בחייו, וגם אחר מותו, שאז הנשמה היא הולכת לעולם הנצח, היא נצח נצחים, היא עולה, היא נצחית, היא לא נאבדת אף פעם. כך כותב הריטב"א בתשובה, כך כותב מרן בית יוסף ביורה דעה בסימן רס"ה. למה אומרים אלוהינו ולא אבותינו קיים את הילד הזה להביאו לאמו, אפילו שהוריו מתו? כשאימא שלו הייתה בהיריון, אבא שלו נפטר. כשאימא שלו נולדה, כשהילד הזה נולד, אימא שלו מתה. בכל זאת אומרים נוסח, קיים את הילד הזה להביאו לאמו. אומר הריטב"א, הביא את זה בית יוסף, להשאיר, לחזק בנו את האמונה בהשארת הנפש. הנשמה היא נצחית, הנשמה לא מתה אף פעם. ולכן, הארבע בתים השניים שאנחנו אומרים אותם, מי לך מלכות, לך גאות, עד שאנחנו אומרים לך אזעק וך אדבר, לך אני בעודי חי ואף כאחרי מותי, זה בעצם ארבעה בתים השניים, זה הולך ומבטא בעצם את כל התשוקה והרצון והמלכת הקדוש ברוך הוא עלינו, ועד לא רק בחיי היותנו, אלא גם אחרי הסתלקות. אחר כך יש עוד שש בתים שהם מבטאים בעצם את הוידוי שלנו, לך עודה ואתוודה. אז בואו נראה בעזרת השם, זה הקטע הראשון. בהתחלה זה ארבעה חלקים, ארבעה בתים הראשונים. מה אמרנו? זה האיברים של האדם, הם מודים לקדוש ברוך הוא. אחר כך זה ארבעה בתים השניים, שם מודגש הדבקות בהשם יתברך, ועוד האדם חי, וגם אחרי מותו שהנשמה היא הולכת ונדבקת בנצח נצחים בקדוש ברוך הוא מתחת כיסא הכבוד, להשביע בצחצחות נפשך, ואחר כך זה השישה בתים השניים, השלישיים בעצם, ארבע, ארבע ושש, השש האחרים, זה כבר מבטא את תחילת הוידוי שהם מתוודים לקדוש ברוך הוא על העוונות והפשעים שעשינו. אז בואו נראה בעזרת השם קטע קטע מהביאור של הפיוט הקדוש הזה. לך אלי תשוקתי, בך חישקי ואהבתי, לך ליבי וחיליותיי, לך רוחי ונשמתי, לך ידיי, לך רגליי, ממחי תכונתי, לך עצמי, לך דמי, ואורי עם גבייתי, לך עיניי ורעיוני וצורתי ותבניתי, לך רוחי, לך כוחי, ומבטחי ותקוותי, לך ליבי ודם חלבי, כסא אקריב ועולתי, לך יחיד בלי שני,
לך תודה יחידה. זה בעצם ארבע בתים הראשונים של איך אומרים מילה מילה טבע טבע. בהתחלה מה הוא פותח ואומר? לך אלי תשוקתי. מה זה תשוקה? בך חשקי ואהבתי. יש גורסים חשקי, חטא בסגול, יש גורסים חישקי. שניהם אבל אותו פירוש. מה זה תשוקה? מה זה חשוקה? יש אני משתוקק ויש אני חושק. מה ההבדל ביניהם? התשוקה היא גם בלי אהבה. אדם משתוקק ומתאבל לדבר גם אם הוא לא אוהב את הדבר הזה. אדם שהוא חושק, הוא חושק בגלל שהוא אוהב. כתוב אצל שכם, שמה אמר חמור? חשקה נפשי בביתכם, חשקה הנפש שכם בבת, היא חשקה. החשק הוא כאשר יש לך אהבה. התשוקה זה גם כשהיא בלי אהבה. יום אחד, לפני חג שבועות, היה ערב חג שבועות, באתי למורי ורבי הגאון הקדוש, הרב דוב קוק. אמרתי לו, כבוד הרב, ערב מתן תורה היום. אני רוצה לקבל עול תורה, אבל לא תמיד יש חשק ללמוד. אני רוצה ברכה, הרב יברך אותי. ריבונו של עולם, יהי רצון שתזכה ללמוד תורה גם בלי חשק. ככה ביקשתי מהרב. הוא הסתכל, הייתי אצלו גם ביום חמישי האחרון. הסתכל, אמר לי, לא אברך אותך כך. יהי רצון שהחשק תמיד לא ייפסק ממך, ותמיד יהיה לך חשק ללמוד תורה, וסיים ואמר, ויהי רצון שתשוט בים של התורה כמו דג ששט במים. זה היה המילים שלו. כמו דג ששט בתוך המים, ככה גם כתזכה לשוט בתוך המים של התורה. אתם יודעים שהים, הזוהר הקדוש כותב שזה כינוי ליום הכיפורים גם. אז זה לשוט בתוך היום הכיפורים, זה גם מיום מתן תורה. אז זאת אומרת, יש, למה סיפרתי לכם? יש חשק ויש תשוקה. לך אליד השוקתי, ריבונו של עולם, אני משתוקק אליך, גם אם אני לא מרגיש את האהבה אליך. יש זמנים נסתרים, לא נבין, לא נדע. יש זמנים שהם נסתרים מהבן אדם, לא נבין ולא נדע. יש זמנים שאדם לא מרגיש שהכל פתוח לו, הוא לא מרגיש שערי שמיים, הוא מרגיש צמצום בתפילה. הוא בא לו לבכות והוא לא בוכה. הוא רואה את כולם בוכים, בא אליי מישהו בראש השנה הזה, בפני מנחה. הוא אומר לי, תשמע, אני מתפלל איתך ערבית. אני מרגיש אטום סתום, תגיד לי, יש לך איזה עצה? איך אני זוכה לבוא לבכות לקדוש ברוך הוא? איך? בחור ישיבה, אמר לי, תשמע, אני בן 22, הוא אומר, תשמע, אני מרגיש, אין. אמרתי לו, תגיד, ואיך אתה במצוות? הוא אומר, אגיד לך את האמת, כמו רובוט. הוא אומר, אני רואה אנשים, לוקחים ארבעת המינים, וואי, איזה שמח, בונים סוכה בשמחה, מדליקים את הנר חנוכה, רוקדים. כמו הסיפור שם, שאותו עם הנר, כמו עם רבי יעקב אבוחצירא, סיפר הבן שלו, רבי אהרון אבוחצירא, סיפר, זה שמעתי מרבי דוד. יום אחד הייתי בברית מילה של הנכד שלו, אז הוא סיפר את זה שם בשעת הברית מילה. היה פה בבית וגן, שני חמש שנים. אז הוא סיפר על רבי אהרון אבוחצירא, שרבי אהרון אבוחצירא, הבן של אביר יעקב, סיפר שכשכל שבת הוא היה מגיש, הוא היה ממונה, הבן הגדול, הוא היה ממונה להגיש את הכוס הקידוש לרבי יעקב אבוחצירא, לאבא שלו. הוא אומר, וכשאבא שלו רבי יעקב היה תופס את הקידוש, הוא אומר, כל היין היה נשפך. למה? מרוב היראת שמיים, אני עכשיו הולך להעיד על מעשה בראשית. אתה מבין מה זה? אז יש לך, אלי תשוקתי, הזמן שאני משתוקק, אני מתאבה לתורה, אני מתאבה להשם יתברך, אבל אני לא מרגיש אהבה וחיבור אליו. אחר כך אומר הפיית, בך חשקי או חשקי, בך חשקי ואהבתי. החשק כבר מוליד לך אהבה. מסופר על החזון איש,
שהוא סיפר על עצמו יום אחד בגיל 17. הוא בא לבית ואמר לי, אמא שלו, אמא, מגיע לי מזל טוב. אמרת, אני יודעת, היום יום הולדת שלך, לא שכחתי. אמא, לא רק על יום הולדת, אמא, יש לי חשק ללמוד תורה. אומרת לו, אמא שלו, שיילה, ועד עכשיו מה? כל היום הלכת לבית המדרש ללמוד. אמר לה החזון איש, אמא, 5 שנים מגיל 13 אני לומד בלי חשק. אז איך למדת? למדתי כי השם יתברך ציווה אותי. יש מצוות עשה של תלמוד תורה. ישבתי ולמדתי תורה גם כשלא היה לי חשק. אבל עכשיו, אחרי 5 שנים שלמדתי תורה גם כשלא היה לי חשק, אמא, בא לי כזה תיאבון, כזה חשק, כזה רצון להסתער על הגמרא, כזה רצון להסתער על התורה, כבר לא מעניין אותי שום דבר, אני כבר לא לומד כמי שכפה עושד, אני לומד בשמחה, אני לא יכול שלא ללמוד. כשבאו לשאגת אריה, ואמרו לו בעלי החברה קדישה, כבוד הרב, מעבר יבוא, קח את הספר, תעשה וידוי לפני הפטירה בזמן הגסיסה, אמר להם השאגת אריה, תביאו לי גמרא ברכות. טוב, הלכו, הביאו גמרא ברכות, פותחים, פותח פה, צ'צ' צ'צ' תוך כמה דקות, סיים את המסכת. זה קל, אני ביום החתונה שלי סיימתי כל מסכת ברכות. התחלתי בבוקר אחרי הנץ, סיימתי. אחרי כמה שעות, זה לא קשה. מסכת ברכות היא מסכת קלה. נראה אותך לומד מסכת שבת ביום אחד, נראה אותך לומד מסכת ערובים ביום אחד, חולין ביום אחד נראה אותך. יבמות, אתה בלי עין הרע בן פורת יוסף, מי יעמוד בסוד קדושים רבה, לקדושים אשר בארץ המה. אז זה השתבח שמו. אז זה, אגב, אנשים חושבים מסכת יבמות היא קשה. מסכת יבמות היא מורכבת, היא לא קשה. מסכת יפה מאוד. מאוד מאוד אוהב את המסכת הזו. אני אוהב את כל המסכת הזאת. בכל אופן, תיקח את, אומר השאגת אריה, תביא מסכת שבת. טוב, ככה. 157 דף. טק, טק, זקן דפים. בום, בום, בום. עכשיו תביא עירובין. אמרו בית הרב, מרוב הקסיסה השתבש. אמרו כבוד הרב, מה עם מעבר יבוק? הביאו לו במקום מסכת פסחים, הביאו לו ספר מעבר יבוק. אמר להם, למה אדם צריך לעשות וידוי על חטאים שהוא עשה? אומר להם, אני לא רק שלא עשיתי חטאים, לא היה לי זמן לחשוב לעשות חטאים, כי כל הזמן הראש שלי היה מהרהר בתורה. איך הגמרא אומרת שמה במגילה בדף כ"ח עמוד א', שאלו אותו במערכת הימים, אמר להם, ולא הרהרתי במבואות המטונפות. הוא היה צריך להתגבר שלא להרהר במבואות המטונפות. מסופר על המהר"ל דיסקין, כשהוא היה בכלא ולא היה שם מקום של השם מרחם, הכל לא היה מקום של תורה, הכל היה מקום של השם מרחם עם הצרכים והכל, הוא היה שם כמעט 24-25 שעות, משהו, כמעט יהיה ממש למה, הוא העיד על עצמו שכמעט הורידים שלו התפוצצו משל לעצור את עצמו שלא לעבור על ההלכה של לא לחשוב בדבר, שאסור לחשוב בדברי תורה במקומות המתונפים. נכון, הגמרא בזבחים אומרת על רבי אלעזר ורבי שמעון, ובקוף א', קוף ב', ובירושלמי בברכות כתוב, לאונסו שנה, ידוע, מצפנת פענח ועוד. תן לכם על זה שיעור בלי נדר פעם. אבל על כל פנים, זה מפורש ככה, שזה, לך אלי בשוקתי, בהתחלה, אתה צריך שיהיה לך תשוקה. אתה משתוקק לקדוש ברוך הוא. אתה מתאווה אליו גם אם אתה לא מרגיש את הקרבה אליו. אחרי אם האוכל יבוא, תאבון, תאמור, הוא כי טוב השם. אחרי התשוקה, מה יבוא לך? יבוא לך גם כן האהבה. יבוא לך גם כן הרצון לקדוש ברוך הוא. זה מה שאומר. לך אלי תשוקתי, בך חשקי ואהבתי. עוד דבר. דוד המלך אומר בתהילים. כהייל תרוג, על אפי כמיים, כן נפשי תרוג אליך אלוהים. צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, מתי אבוא וראה פני אלוהים? מה הצמאון של הנשמה שלנו? מה התשוקה הפנימית של כל אחד ואחד מאיתנו, כל אחד ואחד מעם ישראל? אם נקלף עכשיו את המעטפת החיצונית של הגוף, אם נקלף את המעטפת של היצר הרע, מה יחבר אותנו? למה יום הכיפורים כל מי ומי באים לבית הכנסת? עד כדי כך שתוספות אומרים במגילה בדף למד א' שתקנו לקרוא פרשת עריות, כיוון שנשים מתקשטות
למה? כל המי ומי כולם מוצאים את עצמם ובאים לבית הכנסת ביום הכיפורים. מדוע? כי ביום הכיפורים אין שטן, אין להם את המעטה הזה שעוטה אותם כל השנה. אז ברגע שיוצא המעטה הזה ומתקלף, הנשמה מתגלית בהדרה ברצון הפנימי והעמוק שלה. אומר דוד המלך, צמאה נפשי לאלוהים לאל חי, החיבור והרצון שלי זה לחבר את הנשמה לקדוש ברוך הוא. לך אלי תשוקתי, אומר דוד המלך, לעשות רצונך אלוהי חפצתי בתורתך בתוך מאי. כל הרצון שלי זה לעשות את רצונך. איך אנחנו אומרים בחמישים שערים? שערי רצון, מה זה שערי רצון? ריבונו של עולם, תפתח לי את השערי רצון, רצון אותיות צינור, אני רוצה לרצות אותך, אני רוצה להשתוקק אליך, אני רוצה להרגיש חיבור אליך. יש מצב שאדם בכלל לא מרגיש חיבור ולא משתוקק. יש מצב שאדם זוכה להשתוקק, אבל עדיין הוא לא חושק. ויש מצב שאדם זוכה לא רק להשתוקק, אלא הוא גם חושק בקדוש ברוך הוא. איך אמר הרב וולבה? אני מתפלל מנחה גדולה. אמרו לו, כבוד הרב, מרן השולחן ערוך אומר, עדיף מנחה קטנה. טוב, מצאו תשובות עריף, יחבי דעת, עניינים, פוסקים. אמר להם הרב, לא בגלל תשובות עריף. מהבוקר מתפילת שחרית, סיימתי אותה כבר בשבע בבוקר. ברבע לשבע סיימתי תפילת שחרית. עד שהגיעה תפילת מנחה, שעה אחת בצהריים, אתה יודע כמה שעות עבר, לא דיברתי עם בורא עולם. אני לא יכול להיות כל כך הרבה שעות במצב מונח בלי תפילה. איך שמגיע הזמן, ישר אני מתפלל. אולי אפשר להסביר בדרך דרש, זה ההנהגה של רב בגמרא בברכות כ"ז, שרב היה מקדש את השבת, מתפלל תפילת ערבית של שבת כבר מפלג המנחה. למה? הוא רצה כבר לקבל את הקדושה של השבת, הוא כבר רצה להרגיש שייך לקדושת השבת. אתם יודעים, הפוסקים דנים באדם שאוכל סעודת שבת לפני השקיעה. האם הוא קיים מצווה או שחייב דווקא לאכול כזית אחר. על כל פנים, המאוויה והרצון שלנו זה לעשות את רצון השם יתברך. יום אחד פגש רבי אריה לוין, זכר צדיק לברכה, את הראיה קוק. אמר לו, כבוד הרב, הימים היו לפני יום הכיפורים, עשרת ימי תשובה. אמר לו, כבוד הרב, מה הרצון שלך? מה התאווה שלך? כל אדם יש לו תאווה, מה אתה מתאווה? אמר לו הראיה קוק, אני כהן, אני מתאווה שיבנה המקדש, ואני מתאווה לשמוע את הכהן הגדול הוגה את שם הוויה באותיותיו. התאווה, כל אחד יש לו תאווה. השאלה, מה התאווה שלנו? איך אמר רבי ישראל סלנטר? אמר, והוא היה אומר, יהודה בן תמה אומר, ואז כאן אומר, כלכנה שפסחים קופיות בית. אומרים את זה כל בוקר, בסוף, לפני על ישראל, לפני הודו. אומר, אז כל אדם יש בו גם עזות, וגם ענווה, וגם ריצה, הכל יש בו. הטור הסביר את הכל בסימן א' באור החיים. יש לנו את כל המידות, כולנו גן חיות, השאלה איך אנחנו מנווטים את זה לטובה. אומר הפיית, לך אלי תשוקתי, ריבונו של עולם, אני רוצה, ואני אומר לך שכל התשוקה שלי, כל ההשתוקקות שלי, זה אך ורק אליך. אני לא מבקש שום דבר, איך אנחנו רואים בסליחות. ריבונו של עולם, גלה לנו עת רצון, עת שערי רצון להיפתח, ואני תפילתי לך השם עת רצון, ועת רצון עיניתיך. כל אחד ואחד יש לו רצון פנימי. השאלה, מה הרצון שלנו? ודאי שהרצון של הנשמה של כל אחד ואחד מעם ישראל, זה לעשות את רצון הקדוש ברוך הוא. אבל מה הרצון? יש אחד שאומר, שמע, אני הרצון שלי, עבודת השם זה דרך השמחה שלי בעבודת השם. אחד אומר, הרצון שלי בעבודת השם זה דרך הסיגופים והתעניות. כל אחד והתשוקה שלו, כל אחד והרצון שלו, כל אחד והכיוון שלו והדרך שלו בעבודת השם. אומר כאן הפיית, לך אלי תשוקתי, ריבונו של עולם, אני לא אומר לך שום דבר. אני הרצון שלי, אני לא יודע מה הרצון הפנימי שלי. אני יכול להגיד לך דבר אחד. דבר אחד אני כן יודע, בוודאות כמורה. לך אלי תשוקתי. הרצון שלי זה אליך יתברך. כל הרמה חברים השסה גידים, התאווה שלי זה להיות קרוב אליך. מי נקרא קרוב לקדוש ברוך הוא, אתם יודעים? אומר הזוהר הקדוש בפרשת ויקרא בדף כ"א עמוד א'.
מי נקרא קרוב לקדוש ברוך הוא? מן דקריב לאורייתא קריב לקודש בריך הוא, לשון רבי שמעון בר יוחאי. כדברנש התרחיק מדאורייתא. כדברנש, כאשר בן אדם מתרחק מהתורה, רחיק הוא מקודש בריך הוא. ומן דקריב לאורייתא קריב לקודש בריך הוא. מי שהוא קרוב לקדוש ברוך הוא, זה מי שיושב ועוסק בתורה. לך אלי תשוקתי, הרצון שלי, התשוקה שלי, זה לבוא אליך. איך אומר דוד המלך בפרשת בחוקותיי, מדרש רבה כותב, אמר דוד לקדוש ברוך הוא, ריבונו של עולם, אני מודה לך שאני בכל בוקר צריך ללכת לעסקים של המלכות, אבל רגליים מוליכות אותי לבתי כנסיות ולבתי מדרשות. עד אהוד הכתיבים בחוקותיי תלכו ובמצוותיי תשמרו. זאת אומרת, לך אלי תשוקתי, פירושו של דבר, שהתשוקה והתאווה שלי זה להתקרב לקדוש ברוך הוא. אגם שאני לא מרגיש את האהבה. אתה מבין? איך אמר אותו חכם? יום אחד איזה מישהו הלך, עמד באוטובוס, 12 בלילה. בדיוק זה האוטו האחרון עכשיו שלו. לדרום הוא צריך להגיע לבית. עכשיו הוא עומד באמצע כביש, אין לו מכרים, אין לו לאיפה ללכת. בול! הלך האוטובוס. נסע. תופק לו בדלת. אין, הוא לא פותח לו. ואז, אחרי חצי שעה הוא שומע שאותו האוטובוס, השם ישמור, נפל שם באיזה מעמקי ים. נפל שם בהידרדר וכל האנשים הלכו. השתבח שמו, ריבונו של עולם, תודה רבה לך שהנהג שלי לא פתח לי את הדלת. בורא עולם צריך כל פעם לעשות חס ושלום תאונת דרכים בשביל שאתה תתחיל להאמין בו? לך אלי תשוקתי, התשוקה שלי זה לעשות את הרצון שלך. אם אני אעשה את הרצון שלך ואני אשתוקק אליך, מה אני אזכה גם? בך חשקי ואהבתי, אז אני אזכה גם לחשוק בך. כמו שכתוב בפרשת ויקל, וחשוקיהם, פעם אחת כתוב כסף, פעם אחת כתוב כסף, שניהם נכונים. וחשוקיהם כסף, כסף, חשוקיהם. כבר זה עניין של חשיקה, זה עניין של אהבה. אבל יש פה עוד פירוש. רש"י מסביר שמה הכוונה שקיקה? יש פסוק, כתוב שמה, בישעיהו פרק למד ג' כתוב, ואוסף שללכם אוסף החסיל כמשק גבים שוקק בו. ויש עוד פסוק בספר משלה פרק כ"ח כתוב, ארי נוהם ודוב שוקק מושל רשע על עם דל. מה זה שוקק? רש"י מסביר, שוקק הפירוש הוא לשון הרמת קול. אצל ארי, אז הארי הוא נוהם, הדוב הוא שוקק. שניהם זה עניין של הרמת קול וצעקה. כך רש"י מפרש, כך מביא הרד"ק, אברבנאל ועוד. יש עוד פירושים מה זה נקרא שוקק. יש מסבירים שהכוונה לשון אוסף. יש מסבירים לשון הולך, כמו הולך לשוק וחוזר. אבל רש"י מסביר, רש"י אומר, ששוקק מה הפירוש? אמרנו מלשון הרמת קול, לשון צעקה. לפי זה אני אמרתי שזה הפירוש. מה זה לך אלי תשוקתי? ריבונו של עולם, אליך אני צועק, אליך אני מבקש, כמו שכתוב, אליך זעקו ונמלטו, בך בטחו ולא בושו. זאת אומרת, איך המשנה אומרת שם בסוף סוטה, בדף ממתת עמוד א' וגם בגמרא בממתת עמוד ב'. אין לנו על מי להישען, אלא על אבינו שבשמיים, ריבונו של עולם. איך אומר שם המשורר? אומר בישראל נג'רה, אנא אלך מרוחך, אנא מפניך אברח, אברח ממך אליך, ובצל ידך אגיל אפרח. איפה אתה מברח? איפה אתה מלך? הקדוש ברוך הוא, אנחנו בידיים של בורא עולם. למה בורא עולם? איך ברא אותנו בבריאה? את כל הבריאה הקדוש ברוך הוא ברא במאמר, אבל את האדם איך הוא ברא? בידיו, כך רש"י כותב בבראשית, פרק א' פסוק כ"ז. לך אלי תשוקתי, ריבונו של עולם, אליך אני משתוקק, פירוש ראשון. פירוש שני, אותך אני רוצה גם כשאני לא מרגיש את האהבה ואת הקרבה אליך. פירוש שלישי, אליך אני משתוקק, לך אלי תשוקתי, אליך אני מבקש, אליך אני צועק, אותך אני בהרמת קול. כמו שסיפר לי חבר, היה לו בן משפחה בבית חולים, לא עליכם, חוץ מעכשיו. הוא שם לב שמזניחים אותו. הוא הלך דיבר עם הרופא, הוא לא אל תדאג,
בער שבע עיניים אנחנו שמים עליו, חמתי שתחיה. לפני 4 שנים, ערב חג, נפלה מהסולם, צבעה את המקום, צבעה את הבית, עשתה בצבע, לא יודע מה עשתה שם, נפלה, חוץ מעכשיו, הלכה, הייתה פה בבית חולים, לא משנה את השם. אם לא שאשתי שתחיה הלכה לשם, בדיוק אותו זמן, כמה דקות לפני, באה אחות, הייתה שם, החליפה שם, לא יודע מה, אם לא זה, החליפה שם משהו, בקיצור, הלכה, אמרת, אשתי, מה זה? לא, טעיתי, וואי, איזה נס, לא, היא לא לקחה, לא, היא לא לקחה עדיין. אמר, לא הייתי צריכה לשים את זה לחולה אחר ולא לחולה הזאת. אמר, אם הייתה לוקחת את זה, חס ושלום, הייתה הולכת, השם הרצים. אז סיפר לי חבר, אומר, היה שמה, ראה, בא אחרי יומיים, ראה, אין, אותו דבר, המצב מדרדר. התחיל לעשות שם בלגן, צעקות, הופך שולחנות. אמרו, שומע שם החמרוס, כנס רופאים, כנס חירום, הלו, תפסו אותו, תראה, בלגן עושה. אמרו, זה מהבול, אם לא נטפל, יא חביבי, אחרי הבלגן שהוא עשה, טיפלו שם 24 שעות, 7 ימים בשבוע, שעה. לא שאני אומר שזה דרך נכונה מה שהוא עשה, אבל לפעמים אתה צריך להפוך דברים, אתה צריך להרים את הקול שלך, אתה צריך לבקש, אתה צריך להתחמם. איך מרדכי יודעק? אה? נכון? הצעקה שלי זה ממך, אתה בורא אותי, כל הצעקה שלי זה אליך. איך אומרים המפרשים? נסיים בזה, אומר, אבינו מלכנו זכור כעפר אנחנו. מה פירוש הפשוט? אבינו מלכנו זכור כעפר אנחנו, ריבונו של עולם, אנחנו כחומר ביד היוצר, ממה אנחנו עשויים? מעפר. אז מה, אנחנו קרוצי חומר, אז מה, למה אנחנו עושים שטויות? למה עשינו שטויות? די, עכשיו שנה חדשה לא נעשה שטויות בעזרת השם. אבל למה עשינו שטויות? זכור כעפר אנחנו, מה נעשה? חטאנו, אבינו, פשענו. זה הפירוש הפשוט, יש לי בזה עוד 3 ביאורים. אבל רבותינו המפרשים אומרים פירוש אחר. אומר, הגמרא אומרת, אמר שמואל, מסכת פסחים, דף למד א' עמוד ב', גם במציאה דף מ' ב' עמוד א', אמר שמואל, כספים, אלא עם שמירה, אלא בקרקע. כך נפסק בהלכה בחושן משפט, מרן פוסק בסימן רש צדי א' סעיף תתבר. כספים, כלי זהב שיש לאדם, איפה הוא צריך לשים את זה? בתוך הקרקע. אומרים לקדוש ברוך הוא ריבונו של עולם, אבינו מלכנו, זכור כעפר אנחנו. אז מה אנחנו? אנחנו הקרקע שלך, ריבונו של עולם, אז תספיע עלינו פול. אהבת? זכור כעפר אנחנו. כספים אין להם שמירה בקרקע, ואנחנו הקרקע שלך, אז תשפיע עלינו. אומר, זה הפירוש. לך אלית שוקתי, ריבונו של עולם, אני משתוקק אליך. ריבונו של עולם, אני רוצה אותך. כמו דוב שהוא שוקק. גם אני משתוקק אליך. בכך השקי ואהבתי. אחרי זה מה אומר? לך ליבי וחיליותיי, הכליות יועצות. כמו שאומרת הגמרא בברכות סמך א' ושבת למד ג' עמוד ב'. הכליות יועצות. והלב הוא מבין. את הלב שלי ואת הכליות שלי אני נותן לך. אני מייחד אותם אליך. לך רוחי ונשמתי. מה פועל בי? מה מפעיל אותי? מה מפעים אותי? הרוח והנשמה שנשמת בתוכי, הם פועלים אותי. מה החיות? אדם בלי נשמה. יש לו לב ויש לו כליות ויש לו רמח איברים של סגידים. מה יעזור לך ידיי? שם לי ומחיה אותי ושם בי את הנשמה, זה מחיה אותי. אחרי זה מה אומר? לך ידיי, לך רגליי, ממחיתך עונתי, לך עצמי, לך דמי, ואורים גביית. הקדוש ברוך הוא יעזור, יעזרנו על דבר כבוד שמו, נזכה בעזרת השם לחתימה טובה, כבר לחתימה טובה, נזכה להתבונן במה שאנחנו מתפללים, במה שאנחנו מתוודים, נזכה בעזרת השם לתשובה שלמה בהזדמנות הזאת. אני רוצה לאחל כתובה וחתימה טובה לכולם, ולבקש סליחה, מחילה, סליחה וכפרה. אם אני אמרתי איזה מילה לא במקום, או לא התייחסתי למישהו בצורה שהיא לא מכובדת, אתם עריות, אתם כל השמה מכוונים לקושיות של רבי עקיבא איגר, לדברי חקרי לב, לפוסקים, לראשונים ואחרונים. צריך לכבד אתכם, אתם תלמידי חכמים. קדוש ברוך הוא ייתן לכם ולכל בני משפחתכם ולכולנו, כל בני משפחתנו, כל ישראל אחינו, כתיבה וחתימה טובה, נזכה לתשובה שלמה, ונזכה בעזרת שם לגאולה ברחמים במהרה בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן עקשיא אומר,
שהיה הקדוש ברוך הוא זכות ישראל לבחר לבעליים תורה מצוות שנאמר. אמן. אדוני החפץ למען צדקו יגדיל תורה ויאדיר. אמן.